אני רק הייתי רוצה לומר שהנושא הזה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא חשוב מדי מכדי שנשאיר אותו רק בידי הפוליטיקאים. הנושא הזה משפיע עלינו אפילו בדרך שאנחנו לא רואים ולא חושבים. הוא משפיע על גודל כיתת הלימוד בבית הספר של הילדים שלנו. מספר הילדים בכיתה נובע גם מזה שאנחנו בסכסוכים הפלסטינאים. מספר המיטות בבית חולים נובע גם מזה שאנחנו לא מגיעים לפתרון מדיני עם הפלסטינאים. הכסף שאנחנו מקבלים בפנסיה שלנו נובע מזה שאין לנו עוד הסכם עם הפלסטינאים. לכן הנושא הוא כל כך חשוב לנו שאסור לנו להיות אדיש אליו. אסור לנו להגיד טוב בזה שיטפלו אחרים. כל אחת ואחד מאיתנו, יהיו הדעות שלנו אשר יהיו, כל אחד על פי דעתו, כל אחד על פי השקפתו, צריך ללכת ולהיות מעורב, ולשאול מה אנחנו עושים בזה, ולהיכנס לאתרים באינטרנט, כולל לאתר של יוזמת ג'נבה ברוסית, ג'נבה אקורד, להיכנס דרך הסכם בעברית, וללכת לאתר ברוסית, ולכתוב מכתבים לעיתונים ברוסית, ולצלצל לתוכניות רדיו, ולדבר עם חברי הכנסת, ולדבר עם ראש העיר, ולדבר עם מי שרק אפשר, כדי לשאול מה עושים כדי לשנות את המצב הזה. כל אחד על פי דרכו. אבל אסור לנו להיות אדישים. אדישות היא המחלה הנוראה ביותר שמסכנת את קיומנו כאן כמדינה. ולכן הבקשה שלי היא, תהיו מעורבים, תפגינו אכפתיות. זה נוגע לחיים שלכם ושל הילדים שלכם. טוב. תודה רבה. תודה רבה.